שינוי מתחשק ואפשר להגיד ערב טוב. אנחנו שמחים ונרגשים לקבל את נועה, אלמוג, אנדרי ושלומי הביתה. אנחנו מברכים את כוחות הביטחון על מבצע הירואי, לא פחות מזה. והשמחה הייתה שלמה, אלמלא נהרג פקד ארנון זמורה במבצע הזה. והשמחה הייתה מושלמת, אלמלא 120 אחיות ואחים חטופים שנמצאים עדיין שם. עכשיו. המבצע הזה מלמד אותנו שיש אנשים בחיים במנהרות החמאס, שיש על מי להילחם, ולכן אנחנו צריכים לשמור את העיניים על הכדור ולזכור שבנימין נתניהו הוא קליפה ריקה שמתיימרת להיות ראש ממשלה. סמוטריץ' לא סופר אותו, סינואר לא סופר אותו, וחסן נסראללה לא סופר אותו. כולם יודעים שהוא בובה מלאה באוויר חם. גם אנחנו יודעים, ולכן לא יהיה פה טוב עד שהצעקה שלנו תנצח. די, לא עוד, די. אני לא אלאה אתכם במה שכבר ידוע, לא אסביר שוב מדוע הוא הראש והוא השם. היום אני רוצה לדבר על האלטרנטיבה. אני רוצה לדבר על חזון, על תקווה ועל פתרונות. רויה מוסטקבליה, אמל וחולול. אני רוצה לקרוא היום מכאן לגוש הדמוקרטי-ליברלי הישראלי, הגוש שבוחל בגזענות, דוגל בשוויון, סולד משחיתות, לקום ולעשות מעשה, לפעול, לעצב את היום שאחרי. יאיר לפיד, אתה ראש האופוזיציה, קום ותנהיג אותה. כוחות דמוקרטיים אחרים מתוך ומחוץ למערכת הפוליטית, התאחדו! התאחדו! יסדו, זה הזמן לייסד את התנועה הדמוקרטית הישראלית. זו עת לשליחות, לחזון, לתקומה! לתקומה! הקימו ממשלת צללים, כזו שתוכיח שאפשר אחרת. במקום להגיב לסדר יום פוליטי מופרע ומנותק, הציבו ראי של מנהיגות. מנו שר חוץ שיגיב באופן מושכל למתווה ביידן. תנו לביידן לדעת שהגבתם אחרת, הוא יענה לכם. מול ביזת הקופה הציבורית, הציבו שר אוצר שיקבע סדרי עדיפויות ממלכתיים ויגבש תוכנית ליציאה מהגרעון. מול הרפורמה המשפטית הדוהרת בחסות המלחמה, העמידו שר משפטים שיגבש רפורמת הבראה. ומול המשטרה, לא שכחנו את הרפורמה, כן. ומול המשטרה הכושלת והפוליטית ביותר בתולדות המדינה, העמידו שר משטרה, שר משטרה, לא שר לביטחון נציונליסטי, שכל מעניו נתונים לשיקומה, לטיפול בפשיעה, למתן שירות לאזרחי ישראל כולם, ולא שר שינהל משטרה שעוסקת במלחמה באזרחים שלא באים טוב לשלטון בעין. לא חסרה פה עבודה, אתם תעבדו קשה.
תעבדו אצלנו, אצלנו אזרחי ישראל. הוכיחו למטומטמים מחבקי הכיסאות שאפשר אחרת, שיש יום שאחרי. הוכיחו לציבור שאפשר אחרת, שיש תקווה, שיש אופק חיובי. האדישים התעוררו. המיואשים יקוו, והם יצטרפו אלינו לרחוב. מגיע לנו חזון ליברלי ושוויוני, וחוק יסוד מגילת העצמאות כבסיס לחזון הזה. מגיעה לנו הנהגה שתדע להוביל אותנו במסלול של ערכים ותקווה, ולא במסלול הקומבינות והג'ובים והמשיחיות על חשבון חיי ילדינו. לא עוד מירי רגב!